מצויה. זה לפני הצביעה. על מה אתה מצביע? הכל? כן. זה גיה כמו קיטה. דוקים, אחד פה ואחד פה. כולל הקיר מצווה. זה וזה. ואת השייש מצווה. חמישי שלך. יהיה לבן חדש. יש מישהו בחור עליה. זה לפני הציפוי. וזה השייש של ה... השייש של האמבטיה. גם את זה מצווה לבן מבריק. זאת אומרת, נצווה גם את השי של המטווח וגם הנצווה את השי של האמבטיה, שניהם ביחד. היום אני אסיים ויהיה פשוט חדש. אחלה, אז בהצלחה. תראו סרטון אחרי הציפוי והצביעה של השי, גם של המטווח וגם של האמבטיה. תודה ונשתמע. זה אחרי צביעה של השי, כולל הקיור. וואו, זה נראה ממש מבריק ויפה. לא, צילמתי לפני, עכשיו אחרי, אני אעלה את זה ליוטיוב כבר. בעיניי יצא פצצה, ממש יפה. ממש יפה. בעיניי, בכל הכנות יפצה יפה, אין מה להשוות. וזה לא שיש קל, זה שיש קשה. הכל פה הוא ישן, והוא היה קשה, ושברים. היה לו פה, לא קל. פה קצת, את האמת, תראה, אפשר קצת לשייף אותי. זה יפה. לא רואים, כן. לא רואים. באמת שלא רואים, מילאתי עוד קצת צבע. חכה, הצבע ירד, הוא נמתח יותר. לא שימו לב. כן, יצא טוב. תשמע, אם לא הייתי עושה את המילוי, היה יוצא הרבה יותר מכוער. היית רואה פס כזה, יציאת מצרים, מכוער, מגיעים. כן. וגם הפשע יש... היה אפשר גם למלות... כמו זה היית רואה פה. כי פה אני לא יכול למלות יותר מדי, כי פה אני יוצק את החומר, שופך אותו. אז התמלא לי. פה אני לא יכול למלות, זה צד. הבנת? תאר לך שפה היה פה פס כזה. זה המכוער פי מיליון. כן, אבל אולי אפשר שאף טיפה שלא יראו את הגבעה. הבעיה שהפלטה פה זזה, אז הייתי חייב לתת לה פונדרה. הרבה חומר כדי שהיא לא תזוז, כי פה ממש זז. אתה יודע, אני מילאתי ועוד פעם זז. כן. מילאתי עוד פעם זז. לא, אבל אין ספק שזה יותר טוב ממה שהיה מקודם. אל תשווה, תשמע, בן אדם לא הולך... אתה... לא התבייתת. בן אדם נכנס, רואה, וואו, איזה יפה. כן, תשמע, תחשוב שעוד שבוע רק אנחנו, עוד שבוע, בוא נגיד שבוע וחצי מהיום התחילו לבוא אנשים. בדיוק, ואז יהיה קצת ארונות, קצת זה, קצת זה. יהיה ארונות, זה ימתח כמו שאתה אומר. כן, זה יהיה אחרת לגמרי. יראה יותר. בעיניי יראה אחרת לגמרי. תראה את הקיור הזה יופי, תראה את הכל, הכל הקומפלקס. כן, נשים פה אחד כזה. איך אני מחדש, אם אני שופך פה עוד שלושה ימים מסיר שומנים, הכל טוב. לא מסיר שומנים, אסטוניש. למה? כי מסיר שומנים לא ינקה לך נרוסטה. אסטוניש. או טינר, תכף אני אראה לך איך. טינר זה, לא? זהו, אז סיימתי גם פה. יפה מאוד. יפה מאוד. צלם את הלקוח המרוצה. הנה, זה ה... וגם בנשי, הוא מתעסק בנדלן, רווק. מי שרוצה... מה זה משרד שידוכים?